אבל זה נורא מוזר שנתנו לחברי קיבוץ להחליט האם לקחת את זה. לא, ביקשו מהם. הסיבה שהמוביל הארצי מתחיל מהכנרת. עכשיו עוד יותר מזה, הגושרים, אנחנו היינו שואבים במשך שנים, היינו שואבים אולי אם יפסיקו לשאוב מהכנרת, אולי גם יוכל להזרים מים לים המלח. הכל אנחנו שיוושנו. זה מתחזק את השלום. זה התשלום של ישראל. עד 2020. רוב המים היום המדינה היחידה. מתי? עכשיו התחיל להעביר לטורקיה. הסיפור שלא התחילו מפה את המוביל הארצי, זה היה בעיקר בגלל הקרבות על המים. כי כבר התחילו את היה לאורך הירדן הערבי. מהאזור של איפה שהיה החולה, אתה רואה לאורך הגדה המערבית של הירדן הערבי, אתה רואה את התעלה של תוואי ההטיה. אבל היו קרבות על המים. למה רצו משם? כי פשוט השאיבה מהכנרת זה עוד 200 מטר שאתה צריך להפעיל אנרגיה בשביל להרים את המים רק לגובה פני הים, על מינוס 209 היה פעם. אבל בסוף בגלל הקרבות על המים העבירו את השאיבה באתר אשכול שם, אתר ספיר. דרך אגב, הסתכלנו כבר בהרגל,